שלום, אני מאור חבן. אתם בטח מכירים אותי מהפרק הראשון של תולעת ספרים. היום אני אעמיד לכם על ספר שכתבה ריטה הזמרת, ספר שאני אישית מאוד אוהבת. קוראים לו הלב של שירז. סבא שלי נהג לספר לי אותו כשהייתי ילדה קטנה, וככה נרדמתי. וכמו ריטה שכתבה פה בתקציר, אני ביקשתי שהוא יקריא לי את זה עוד ועוד. וסך הכל רציתי להמליץ לכם. בספר יש ילדה בשם שירז. ילדה שאימא מתה ואביה נשא אישה אחרת. לאישה הייתה ילדה אחת שקוראים לה נרגיס. ונרגיס ואימא העבידו את שירז. מה שקרה בעצם שיום אחד כששירז הייתה בבית שלה, כדור הצמר שהוא היה הזיכרון היחיד מאימא נפל לאמא של השכנים, ובעצם שירז הלכה לשם בשביל להביא את הכדור. היא נתקלה באישה זקנה, והאישה הזקנה נתנה לה כמה תנאים שבזכותם היא תקבל את כדור הצמר שלה. שירז הקשיבה לתנאים, עשתה אותם, בעצם הזקנה, מרוב ששירז עשתה עבודה כזאת טובה, היא נתנה לה דרך ללכת לבריכות, שתי בריכות, לבנה ושחורה. היא צריכה להתקדם בהם מספר פעמים, ואז היא תהיה להפתעה, היא תהיה יפה. זה מה שקרה לנרגיס הוא אותו דבר, רק שהיה אסון. אז אם אתם רוצים לדעת מה האסון, אז כדאי לכם לקרוא את זה, ספר שכתבה ריטה, והיא רבה לי מינטי. זהו, שלום ותודה. תודה על ההקשבה, תהיה לכם שבת שלום, מכל הלב, ואל תשכחו להסתכל בפרק הבא של תולעת ספרים.